שלום לכולם, אני שי גלבר, אני מומחה להומור. יש לי תואר ראשון ותואר שני בבלשנות אנגלית מאוניברסיטת בר אילן, ואני כרגע כותב את הדוקטורט שלי באוניברסיטת בן גוריון על חקר השיח של הומור. את העשור האחרון של החיים שלי אני השקעתי במחקר על הומור, ואני הרציתי בפני עשרות אלפי אנשים בארץ. קצת על עצמי, אני נשוי מבחירה, לא בחירה שלי כמובן. אני מטורף על אשתי והיא מטורפת. אז בעיניי אחת השאלות הכי מעניינות שיש היא, למה דברים מסוימים מצחיקים אותנו ודברים אחרים אינם מצחיקים אותנו? חשבתם על זה פעם? התוצאות מדהימות, אני רואה איך זה משפיע על אנשים לטובה. אני רוצה להגיד לכם שהומור יכול לעזור לכם בכל היבט בחיים, על מנת לשפר את הבריאות שלנו. אנחנו יכולים במרכאות לעבוד על המוח שלנו. זאת אומרת, אם אנחנו נכריח את עצמנו לצחוק, אז המוח שלנו יפריש את כל אותם הורמונים שאנחנו מקבלים כשאנחנו צוחקים, כשאנחנו מחייכים. לשפר את הזוגיות. נשים אומרות לי, אחרי כל השנים האלה ביחד, הוא עדיין גורם לי לצחוק. את האושר עם א', אין דרך יותר טובה ליצור קרבה חברתית, אלא באמצעות צחוק ומוד. את האושר עם עין. אז ממי הייתם מעדיפים? לרכוש שירות או מוצר. ממישהו שהוא זורם, כיפי, מצחיק, או ממישהו שהוא רציני, קר, מנוכר ולא נעים. הומור בעולם הפרסום, השיווק, המיתוג. היום, אם תשימו לב, כמעט כל הפרסומות הפכו להיות ממש מערכונים קומיים, AIG, מריאנו, שני כהן ב-9 מיליון, צריך לדעת איך להשתמש בהומור בצורה נכונה.